בזמן שלי. הנה, אתה מסכים. זה ההתיישבות, מחלקת פה אחריות. תודה רבה, אדוני יושב הראש. חבריי וחברותיי חברות הכנסת, הצעת החוק שמגיעה עכשיו לקריאה שנייה ושלישית מגלמת עוד סי שהממשלה הזאת בזמן הקצר שהיא קיימת בפגיעה שהיא פוגעת בריבונות הכנסת וגם בעבודת הכינה של הממשלה. הבוז שהיא משדרת לציבור, לנבחרות ולנבחרים שלו ולזכויות הדמוקרטיות החוקתיות במדינת ישראל. לקראת הדיון בוועדת הכספים בהצעת החוק יצאה חוות דעת מטעם הייעוץ המשפטי לוועדה ביחס לנוסח הצעת החוק שעברה קריאה ראשונה. במשך כל הקדנציה הקודמת שלי בכנסת, חברות וחברים, לא נתקלתי בחוות דעת כל כך חריפה וקשה של הלשכה המשפטית. היועצת המשפטית הצביעה על שורה של בעיות חוקתיות חמורות ביותר שהצעת החוק הזאת מביאה איתה. והיא מביאה כתימוכין דברים חריפים וחמורים של נציגי האוצר עצמם בדיון בוועדת חוקה לפני כשנה וחצי במסגרת התיקונים של מה שכונה חוקי המשילות. זאת אומרת, נציגי האוצר עצמם דיברו על הבעיות החמורות שיש בחוק המשילות כפי שעבר, ועכשיו הממשלה הזאת באה ועוד החמירה אותם. בהתאם לחוות הדעת הזאת, לא רק שההתנהלות הממושכת של הממשלה בלי תקציב מאושר מעלה שאלות קשות ביחס ליכולת הפיקוח של הכנסת ושל הציבור על הממשלה, וביחס ליכולת של משרדי הממשלה לבצע בכלל באופן שוטף את העבודה שלהם, אלא חברותיי וחבריי חברות הכנסת, נפגעת קשות הריבונות שלנו, של הכנסת, של הבית הזה, ונפגעת הלגיטימיות של עבודת הממשלה. לא רק שבמשך כחצי שנה מיום שהשרות והשרים נכנסים לתפקיד שלהם, הם לא יוכלו ליזום שום תוכנית, שום פרויקט, לא יוכלו לעצב את סדר העדיפות של המשרדים שלהם, אלא שיוצא מחוות הדעת של היועצת המשפטית, שמי שלמעשה מנהלת את המדינה בימים אלה, מנהלת אותנו, החשבת הכללית, שעושה אומנם כמיטב יכולתה, אבל כמה בלתי סביר הוא שהחשבת הכללית לבדה תנהל את מדינת ישראל. נימוקי הממשלה למהלך הזה לא מחזיקים מים בשום פנים ואופן. גם הטענה כאילו הממשלה בכלל דואגת לכנסת, שיהיו לה יותר ימים לדון, היא ספין עלוב, תסלחו לי חברות וחברים. הנימוק האמיתי היחידי הוא שהממשלה לא רוצה להגיע לכנסת לקבל את אישורה ואת הפיקוח שלה. ובאופן אמיתי זאת פגיעה עמוקה בדמוקרטיה הישראלית. כל יום בלי תקציב מאושר הוא יום שבו נפגעת יכולת הביצוע של משרדי הממשלה, נפגעת הריבונות של הכנסת, נפגעת יכולת הפיקוח שלה על הממשלה. כמו שטענו וחזרנו וטענו בוועדה וגם כאן במליאה, חבריי וחברותיי, הפתרון הסביר והמתבקש היה להישאר במתכונת חוק היסוד, כמו שנקבע רק בקדנציה הקודמת, סך הכל, להעביר את תקציב 2015 במשך 100 ימים מכינון הממשלה ואת תקציב 2016 עד סוף מרץ. לצערי, זה לא עומד לקרות. מה שקורה כרגע, כמו שאמרתי, הוא פגיעה בריבונותה של הכנסת, פגיעה בדמוקרטיה הישראלית. זאת מתחילה להיות ההתמחות מספר אחת של ראש הממשלה הזה, וזה נזק לכולנו. תודה רבה. תודה, חברת הכנסת מיכאלי. חבר הכנסת איתן כבל.